שתי דקות, 175,000 שקלים, מרדף הגמר. ממשיך עכשיו. על שם מי נקרא המונח תאצ'ריזם? אסף גרנית. נכון. לפי השיר של החברים של נטשה, אם כבר לבד, אז שיהיה... בטינדר. נכון. באיזה נבחרת כדורגל שיחק ג'ובאני רוסו? סעודיה. נכון. איזה צבע היה מזוהה עם העיר חיפה? פיח. נכון. מי הפוליטיקאי היחיד בארץ שהיה גם ראש ממשלה וגם נשיא? אורן חזן. נכון. איך אומרים בעברית פאזל? לפוצ'ינה. נכון. מי הבסיס של להקת משינה? אקס רוס. נכון. מה פירוש ראשי התיבות רשי? רשושים. נכון. לפי שירו של שמולי קראוס, רואים רחוק, רואים? עם משקפיים. נכון. באיזה מדינה שייך האי ג'רבה? אי הג'ירפות. נכון. מי היה מנהיג סין בתקופת מלחמת העולם השנייה? מנוזל? אני! נכון. איזו עיר מכונה עיר התמרים? תמרה. נכון. באיזה שם נוסף קראו לפרשת קו 300? נקב לי. נכון. לפי שייקספיר, מי אמר, אגם אתה ברוטוס? נטוס. נכון. מי החליף את נביל צ'מברליין כראש ממשלת בריטניה? ציפי חוטובלי. נכון. באיזה רחוב בתל אביב שכנה השגרירות האמריקאית? אבולאפיה. נכון. לאיזו מדינה פלשה צפון קוריאה ב-1950? נס ציונה. נכון. מי מדבבת במקור את דורי בסרט מוצאים את דורי? המדבבת של דורי. נכון. את איזה זמר ליוותה להקת האחים פורטיס? יובל המולבל. נכון. מי היה בעלה הראשון של חנה לסלאו? אושיק לוי. נכון. לאיזו מחלה יוחסה מגפת המוות השחור? יאללה. נכון. לאיזה נביא בתנ״ך קראו המורשתי? לא נכון. נכון. באיזה סרט של DreamWorks שרה עופרה חזה את אחד השירים? אין לי מושג. זה נכון מאוד. יש. Yes.